כן. תמשיך, איזה נשמה. תודה. איזה נשמה, השם ישמור אותך. וואי, זה שיר יפה כל כך.
ערב טוב ומבורך. אז נקדיש את המפגש. בחום גדול. לכל מי שקר לו. לרפואה שלמה. רפואה שלמה לנטע בת ענת, דן בן עמולה יפה, אמא של סיוון. שלום עליכם. בטח עוד מעט נעשה גם נעלה את הנשמות. הרצל חי בן סעידה ומרגלית אהובה. הדוד שמחה, שיהיה בריא. יאיר בן רעות ורחל בת זהבה. לילך בת עמליה. שלום בן? בן כוכב. איתי בן שרה. שי בן כוכב. נועם בן שר. ליזט בת חן. לילה ז'קלין בת פרחה. שקד ברכה בת שלומית. רינה בת בת בק. ג'לו בת אסתר. חיים בן שרה. רותם בת חווה. חיה בת מונית. בני אהרון בן תמרה. ולילוי נשמת יוסף שאול בן שרה. יום טוב. איך? ליאל בת דלית. זיסה בת שלמה. ורבי יקותיאל בן אהרון שמואל. סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, נוח בן אברהם. שרה בת רינה. בטי בת חווה. יפי בן שאול. ובנים טוב. טוב. אז אנחנו ככה מקבלים את השירה שעלתה מלמטה, בקעה את כל השערים. ירצון שהדברים ייכנסו אל הלב. מה שרציתי ככה לגעת היום זה החיבור שלנו לאדמה, מתוך בקשה גדולה לגעת באדמה נכון. האדמה זה כמובן גם אדמה, אבל זה גם כל שאר הדברים שהם אדמה. אדמה זה גם הביטחון שלנו, היציבות שלי. גם בן הזוג שלי זה אדמה, בת הזוג שלי זה אדמה. יש כל מיני אדמות שאנחנו... מקום עבודה שלי זה אדמה. ואדמה זה מין דבר כזה שכשהוא רועד אז יש רעידת אדמה. וכשהאדמה רועדת אז בעצם היא קוראת לנו לבקש אדמה חדשה, לחפש את האדמה מחדש. אני רואה שיש כל מיני מצבים שהאדמה שלנו יכולה להשתנות, להתפתח, להיעלם, ואני רואה שעדיין אני חי. זה פלא גדול. זה אומר שכנראה יש אדמה מתחת לאדמה. אחד הפירושים של הפסוק, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה,
עפר מן האדמה זה שני רבדים. עפר זה רובד אחד והאדמה זה עוד רובד. לגלות לנו שתמיד מתחת לאדמה יש עוד אדמה. תמיד מתחת לאפר יש עוד אפר, אפר מן האדמה, רובד הרובד. שלום עליכם. שלום עליכם חברים. פלא גדול. ובעצם הרבדים האלה מאפשרים לי כל פעם להיות שהקרקע שלי תהיה נכונה יותר, עמוקה יותר, נוגעת יותר. כשהאדמה שלי בעצם משתנה, אז היא מבקשת ממני, היא בעצם אומרת לי שהחיבור שלי לאדמה היה נכון אולי לשעתו, אבל כרגע הוא, יש שם משהו לא נכון. משהו שחייב להשתנות, שמבקש את זה. ובאדמה יש, קיים כוח הדמיון. שכוח הדמיון הוא כוח יקר מאוד. כל מיני דברים שאני בעצם מדמה הם דברים נפלאים, ובאמת החיבור העמוק שיש ביני לבין האדמה שלי הוא חיבור של הפריה. בשביל לגעת בחיבור של הפריה, אז אני בעצם צריך לרפא את החיבור ביני לבין האדמה שלי, לא להיות שם לבד, לא להיות בעצם מבודד מהאדמה, לא להשליך על האדמה את מי שאני ולא לראות אותה. בעצם בחיבור שלנו לקרקע הוא יכול לעלות הרבה מאוד כאבים, פחדים, חרדות או ממש כעס. לאדם יכול למצוא את עצמו כועס על האדמה שלו, שהיא לא עושה את רצונו. לאדם יכול להתאכזב, להתמרמר. בעצם כשאני פוגש את האדמה שלי, אז אני מבקש ליצור את הקשר, חיבור בין חיבור חדש. החיבור הזה זה תפילה גדולה. חיבור של אדם מול אדמה. כיוון שבעצם אנחנו, גם האדם, אנחנו נוצרנו מהאדמה, אז יש לנו חיבור במהות שהוא קשור בין האפר והאדמה. יש צד מסוים שהצד האדמה או הצד הנשי יחסית אליי, אל האדם. יש צד שהאישה היא לוקחה מהאיש, ויש צד שהאיש לוקח מהאישה. צד שהאישה לוקחה מהאיש זה החיבור של הצלע. צד שהאיש לוקח מהאישה זה אפר מן האדמה. פלא גדול. כן. פלא גדול. ככה שגם זה דבר שהוא דבר מיפוחו. אז יש לנו בעצם מקום של רפואה לעבור מול האדמה. יש גם אנשים שכשאני מסתכל עליהם, הם האדמה שלי. זו חוויה מאוד מאוד מלחיצה להיות אדמה של מישהו. אתה צריך בעיקר לאפשר לו ביטחון, אחד מהתפילות, ונפשי כאפר לכל תהיה, שהנפש שלי תדע להיות גם נפש אדמתית. פלא גדול. וכשאני לומד לעסוק באמנות הזאת נכון, אז גם יכול לעשות איזה דברים יפים. אבל אם לא, אז זה חוויה נוראית להיות אפר של מישהו, או אדמה של מישהו. מה שנקרא, רק תדרוך עליי. הרשה להיות אדמה בשבילך. כשאני מוצא בן אדם שלידי את הנקודה של ביטחון,
אז אני יכול למצוא את עצמי גם כן דורש ממנו המון המון דברים כואבים, המון דברים מורכבים. אני יכול לפתח מערכת יחסים עם איש, עם אישה, עם חבר, שהמערכת הזאת היא בהתחלה היא נעימה, היא נחמדה, עד שאני פתאום קולט שהוא האדמה שלי, ואז זה כבר מתחיל להיות מלחיץ. ואז אני מתחיל לדרוש ממנו הרבה הרבה דברים שהם גם מלחיצים אותו. הוא נלחץ ממני, אני נלחץ ממנו, ואז אני מבין שיש פה איזה ריפוי עמוק שאני צריך לעבור ביני לבין האדמה שלי. ריפוי שהוא יודע לגשת שונה, יודע ללחות אחרת על האדמה, לא להיות בעצם, לא להכאיב לה. שלום עליכם. כשאני מסכים לשחרר את האדמה שלי, אז זה מתנה מאוד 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 גדולה, מאוד מאוד גדולה. זה רפואה גדולה. כל עוד אני לא עובר תהליך של שחרור בין כל האדמות שיש לי, שמיטת האדמות, הקרקעות שלי, אז אני דורש מהסובבים סביבי להיות האדמה שלי בצורה שהיא קצת לא נעימה. והמקום הזה הוא מבקש רפואה. כשאני מסכים לשחרר את הדמות שנמצאת מולי, לשחרר אותה בצורה שהכרתי, לא לאחוז בה כמו שהייתי, אז אני גם משחרר אותה ואני גם משתחרר. הקשר הזה צריך שחרור טוטלי. חיבור טוב הוא חיבור שיש בו בעצם את ההסכמה לשחרר אחד את השני כל הזמן, וזה לא סותר את זה שנמצאים ביחד ואפילו אוחזים אחד בשני. פלא גדול, פלא גדול, ממש ככה. אחד מהכוונות שראיתי שבברכות שאנחנו מברכים, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, בורא פרי הגפן, יש כאלה שמברכים את על הפרי בדגש קל, זאת אומרת פרי, שחרר. בורא פרי האדמה, שחרר האדמה. בורא פרי העץ, שחרר את העץ. שחרר את הגפן. פלא גדול. כל אני מושגים שנמצאים בתוכי, אדמה, עץ וגפן. גפן זה המושג שלי של מה זה פריה ורבייה, איזה דברים מפרים אותי ומרבים אותי, אני חייב לשחרר את זה. בורא פרי הגפן. החיבור שלי לאדמה מבקש ממני לשחרר את הצורה שחשבתי שאני צריך להתחבר לאדמה, פרי האדמה. והעץ זה החיבור בין האילן, בין השורש לבין הרקיע, בין החיבור שלי לעצמי ולקרקע ולשמיים, שזה נקרא פרי העץ. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת להצליח. ברגע שאני משחרר אז אני גם משתחרר, כי באמת האחיזה הלא נעימה הזאת היא לא רק אוחזת את הבן אדם שלידי או את המציאות שלידי, היא גם אוחזת אותי. כשאני משחרר אני באופן מיידי גם כן משתחרר. פלא גדול. והשחרור הזה הוא מביא בעצם יכולת להסתכל אחרת. יש בעלי חיים שהם עופות, יש בעלי חיים שהם בהמות, ויש דגים. בכולם שייך בעצם תנועה שהיא נקראת מותרת לאכילה, ויש תנועה שנקראת אסורה לאכילה. החיות שהן אסורות, בעצם אסור זה מלשון קשור. הן מזכירות לי גם כן את החיה שיש בתוכי. בתוכי יש חיה שנקראת עוף, יש עוף טהור שיודע לשוט בעולם השמיים, ויש עוף עוף דורס שאין לו את המקום המשחרר מול השמיים.
יש בהמה שהיא תאורה, ויש בהמה עם ציפורניים, עם אחיזה דורסת, שנמצאת בארץ. החיבור שלי לאדמה בעצם צריך לקבל את הריפוי שלו, לקבל את האור של ה... ביחס שלי לאדמה ולשמיים של בעלי החיים המותרים. בעצם אנחנו מבקשים לקבל את האור של כל בעלי החיים. ואז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כערי. כל בעלי החיים, יש לי, אין בעל חיים שאין לי איתו קשר. יש לנו תפילה לקבל את הנקודות של כל בעלי החיים שקשורים בנו. אבל צורת החיבור ביני לבין האדמה, ביני לבין השמיים, היא דווקא אותה אני מקבל מבעלי החיים התיאורים שמלמדים אותי להיות שם באיזה סוג של הרפיה. כשאני במקום מאוד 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 אוחז או דורס, אז בעצם השמיים שלי קורא להם הדבר הכי עצוב שיכול לקרות, הם לא משתנים. והאדמה שלי יכול לקרות לה הדבר הכי עצוב שיכול לקרות, היא לא משתנה. והבקשה שלי זה לקבל שמיים חדשים וארץ חדשה. ממש ככה. בשביל זה אני עובר מסע עמוק שהוא בעצם שמבקש ממני להכיר מחדש את השמיים ואת האדמה. צריך ללמוד, לא רק אפשר. לא, אני אומר להפך, צריך ללמוד מכל בעלי החיים. אבל בצורה של הדיאלוג צריך ללמוד מבעלי החיים התיאורים. הנקודות, הניצוצות, הגבורה, העוצמה, מכל בעלי החיים. אבל הדיאלוג והשיחה דווקא מבעלי החיים התיאורים, כי יש להם את המתנה. המתנה הגדולה באופן כללי של בעלי החיים התיאורים זה הרפיה. והרפיה זה הדבר שהכי, המתנה הכי גדולה שיכולה לאפשר לי כשאני בקשר עם מישהו. בקשר מול העבודה שלי, בקשר מול העולם החיצוני שלי, בקשר מול הזוגיות, בקשר מול העבודה שלי, מול הבית שלי. כל הדברים האלה בעצם מבקשים איזושהי נקודה של הרפיה מסוימת כדי להכיר מחדש. אני רוצה לאפשר לעצמי להכיר מחדש את כל הסובבים שנמצאים סביבי. אבל כל עוד אני תלוי בהם, תלותי בהם, אוחז בהם, הציפורניים שלי נעוצות להם בתוך הכתף, אני לא נותן להם את הלגיטימציה להשתנות. ואני גם לא נותן לעצמי את הלגיטימציה להשתנות, כי הציפורניים שלי דבוקות להם לכתף. כן, חוויה לא נעימה. מובא ביום השני של הבריאה, שהקדוש ברוך הוא הבדיל בין המים אשר מעל הרקיע למים אשר מתחת לרקיע. לרקיע הוא קרא שמיים. מים שמעל הרקיע הם מרמזים על הרצונות העמוקים ביותר שיש לי. שיש לי עניין להכיר אותם. והמים שמתחת לרקיע הם מרמזים על כל התשוקות שיש לי בתוך הנפש. כל המקומות שמצאים בתוכי. והם מבקשים פשוט מזור לנפשם. המים שמתחת לרקיע. ובין המים שמעל הרקיע, הרצונות הכי גבוהים שיש לי, לבין התשוקות הכי עמוקות שיש בתוכי, יש שמיים. אני חושב, כוחות המחשבה שלי. אני מחובר לשמיים האלה, לכוחות המחשבה. ואני מחובר גם לרצונות שלי. ואני מבקש, מתוך בקשה גדולה, להצליח לתת לרצונות האלה את המקום הנכון שלהם. ביום השלישי קרה פלא גדול. ככה מובא בזוהר, שביום השלישי מתחיל העבודה שאני פוגש את האדמה שלי מחדש. כשאני מסתכל מול האדמה שלי, אני משליך עליה את כל הרצונות שלי, ואני לא מצליח לראות אותם. שלום עליכם. אני משליך על האדמה שלי את כל הרצונות שלי, ואני לא מצליח לראות את האדמה שנמצאת מולי. ואז מובא פסוק, יקבו המים אל מקום אחד, ותראה היבשה. פלא גדול.
קבו המים, הכוונה כל התקוות שלי, כל הרצונות שלי, כל המים שלי, כל התשוקות שלי, אני מקווה אותם אל מקום אחד. אני מבין שכל המים שלי כרגע, כל התשוקות שלי וכל הרצונות שלי מפוזרים על כל מיני אדמות שאני לא מצליח לראות את האדמה, אלא אני כל הזמן משליך עליה כל מיני דברים. ההשלכות האלה הם הערבוב בין המים לבין האדמה, הם יוצרים בעצם מציאות שאין לי דיאלוג מול האדמה. יש לי השלכה גדולה מול האדמה. הרצון שלי ביציבות בעצם יוצר המון פאניקה, המון חרדה, עד שאין לי שום מושג מול מי אני עומד. אין לי מושג מול איזה בית אני נמצא, מול איזה שדה אני נמצא, מול איזה בן אדם אני נמצא. קשה לי להכיר את החברים שלי, כי אני, ברגע שמתקרבים אליי, אני משליך עליהם מלא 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 מים, מלא מלא רצונות, מלא תקוות. איזה חוויה מפחידה זה שאתה פוגש חבר ופתאום אתה קולט שכל התקוות שלו עליך. איזה תקווה זה להיות, איזה מפחיד זה להיות ילד ולחשוב שכל התקוות של ההורים שלך זה עליך. אני בונה עליך, בן. שתספק את כל הקריזות שלי, בן. חוויה נוראית להיות אדמה של ההורים שלך. אבא, פרי האדמה. אמא, פרי העץ. כן. אז הקדוש ברוך הוא אומר, יקבו המים אל מקום אחד. קודם כל, כל התקוות, כל המים, כל התשוקות, כל הרצונות, תוציא אותם תכף ומיד מהמקום שנמצאים בו. כי מי אמר לך שהרצונות האלה והאדמה הזאת הם אחד? יכול להיות שהתקוות שלך והרצונות שלך הם מדהימים, אבל יכול להיות שהם לא יבואו דווקא מהמקום שאתה חשבת שהם יבואו. שחרר את האדמה שאתה נמצא עליה. מה? ציפיות, דרישות, בטח. יקבו המים אל מקום אחד. המקום האחד הזה הוא מקום פנימי יותר. תישאר איתה עם עצמך בתוך המקום האחד הזה, ורגע אחד תיבש את כל האדמה מהרטיבות הזאת ותראה היבשה. תראה אותה יבש. רגע אחד בלי הילד שבך, בלי התקווה שבך, בלי הצעקה שבך. רגע אחד לא כמראה, אלא יבש. תנסה לראות. תנסה לראות את אשתך, את אישך, את הבן זוג שלך, את הבן זוג, בת זוג שלך. תנסה לראות את העבודה שאתה נמצא בה, או את הלימודים שאתה נמצא בהם יבש. רגע אחד בלי כל ההשלכות שיש, בלי כל התקוות שיש. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא מביא איזה כאב מאוד מאוד גדול. הוא אומר, יש כאב אחד גדול שהוא בעצם חיסרון. חיסרון זה כאב גדול. אבל יש כאב עוד יותר גדול, שהחיסרון הזה מקבל מימד אינסופי. יש מציאות שאתה אומר, טוב, אין לי כזה וכזה וכזה דבר. חיסרון. אבל יש חיסרון שאומר, רגע, בעצם זה אומר שאני הופך להיות בן אדם שאין לו כזה וכזה וכזה דבר. אני הולך להיות בן אדם כזה וכזה, שאין לו כזה וכזה דבר. אנשים יצביעו עליי ברחוב, יגידו, הנה זה, שאין לו את זה. האנשים שבתוך המוח שלי יצביעו עליי ברחוב. בין אם זה ילדים, או תואר ראשון, או בן זוג, חסרונות. ואז אתה פוגש את התואר ראשון, ואומר לו, אתה חייב להיות ההצלה של החיים שלי. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת לשחרר את האדמה כדי לראות אותה. פלא גדול. יקבו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. זאת אומרת שעד אז אני לא מצליח לראות אותה, כי היא עוד לא נראית. אני עוד לא מצליח לראות את מי שסביבי, כי הוא עוד לא נראה בכלל. כי המים שלי עוצפים אותו. התשוקות שלי, התקוות שלי, הציפיות שלי.
אז החלק הראשון זה בעצם היכולת שלי לפנות את עצמי לגמרי מהאדמה שלי. והחלק השני זה להכיר את האדמה לגמרי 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 בהיכרות של דיאלוג. ואחרי שאני מכיר את האדמה שלי, שהיא כבר לא האדמה שלי, היא בעצם בפני עצמה, ויש את הרצונות שלי שהן בפני עצמם, אז מתחיל מערכת שנקראת פרו-אורבו, הפריה בין המים לבין היבשה. ויקרא ליבשה ארץ, ולמקווה המים קרא ימים. פלא גדול. היבשה, כשהיא מקבלת את המים הנכונים, בקשב, בתבונה, בתשוקה, בשיחה, אז היבשה נהפכת לארץ, בלשון רצון. המון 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 רצונות פתאום צומחים שם. פירות, דשא, ומקווה המים, כל התקוות שלי, כל המים שלי, כל הרגשות שלי, כל הרצונות שלי, אני לאט לאט לומד להכיר אותם, והם הופכים להיות ימים. ימים הכוונה, מפרש בזוהר מידות. אני לאט לאט מגלה את המידות שלי, את המבנה שלהם. אני לומד להכיר גם את עצמי, וגם את מי שנמצא סביבי. נכון, נכון מאוד. בכל מקום שיש דואליות זה ככה. יש בעצם את הקרקע שלי, את המפגש שלי מול המקום מול האדמה שלי, כן? מול היבשה שלי. לפנות את עצמי, אבל לא לוותר על הרצונות האלה. רק לשים אותן במקום אחד. כן, פלא גדול. הזוהר אומר שזאת היא הכוונה של שמה ישראל. שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אחד, הכוונה מקום אחד. אני מכניס את כל הרצונות, שאומר שכלליות הרצונות זה שמה ישראל, השם אלוקנו, השם. פלא גדול. שמע זה הריפוי למידת הגבורה. אני לומד לשמוע. אני מרפא את מידת הגבורה כשאני שומע. פירוש המילה שמע זה קבל ואבן, ששניהם קשורים לגבורה. ישראל זה ישר, זה קשור לתיקון מידת החסד, יכולת לצאת מהגבולות של עצמי ולפרוץ ולהתפשט ולגדול ולגדול ולגדול. השם זה קשור למידת התפארת, היה הרבה ויהיה. זה האלוקות כשהיא פוגשת גם את המקום של הזהות האישית שיש בתוכי, שהיא רוצה לפרוח יותר ויותר ויותר. אלוקנו השם זה כנגד הוד ונצח, צמצום והרחבה. אלוקנו זה כמו שאמר עוזי חיטמן עליו השלום, אלוקים שלי, אלוקים בקשר שאני מכיר. חמישה גילויים האלה בעצם מבקשים אחד. אני רגע אחד שם את כל הרצונות האלה שיש בתוכי. אני שומע, אני מפנים, מצד שני אני רוצה הכי לגדול עכשיו בעולם. מצד שלישי, הכי להיות בעולם. ומצד רביעי, לעצור את זה.
מצד חמישי ללכת את זה, מצד שישי להכיל את הכל, שזה אחד. אחד גימטרי אהבה. בזוהר הוא קורא לזה ייחוד עליון. הייחוד העליון זה בעצם כשאני מייחד את כל הרצונות שלי, ואני אומר, כל הרצונות מדהימים, אבל איך שאני מוריד אותם למציאות, יש שם איזה דפקטה. יש שם איזה משהו משובש. משהו לא משוחרר, לא נעים, חוויה לא נעימה. כל חיבור שיש לי עם בן אדם, או עם עצמי, בכל מערכת יחסים, שהוא חוויה לא נעימה, יש שם איזה ערבוב בין הרצון שלי, שנקרא ייחוד עליון, לבין המציאות שנקראת ייחוד תחתון. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. איך שאני מוריד את זה לאדמה. כשאני אומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אני מוריד את כל הרגשות האלה כבר מתוך מקום שהוא יוצר דיאלוג, והיבשה נהפכת לארץ, מקבלת מהרצון. שלום עליך אחי, זה כיף. פלא גדול. במערכות היחסים שלי, גם ביני לבין עצמי, כמו שחגי הדגיש מקודם, גם ביני לבין הקרובים אליי, סובבים אותי. צדיקה. סירות נפש, אור אמונה. מול כל הסובבים שלי, מול כל הסובבים אותי, אני בעצם, קודם כל לעשות ייחוד עליון, אני לוקח את כל הרצונות, ואני אומר, כל רצון ותשוקה שיש בתוכי, זה דבר מדהים. אני לא מתכוון לוותר על אף רצון, אבל הצורה שאני מוריד את הרצון, מיישם אותו, שלום עליכם. הצורה שאני מיישם את הרצון, יש שם איזה משהו בדיאלוג, משהו שהוא לא מכוון, משהו שהוא מבקש עזרה, משהו שמבקש התחלה חדשה. אני כל כך מורבב בין האדמה והמים, שאני לא מצליח לראות את היבשה. כשבני ישראל חצו את ים סוף, הלכו בתוך הים ביבשה. עם הרצונות שלהם, עם היבשה. פלא גדול. ההפך מאחד זה בודד. כשאני לא מצליח לאחד, אז אני מרגיש בודד. כשאני בודד, אז בעצם אני מנסה, אני נורא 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 מורבב עם ההוויה שנמצאת סביבי, עם הבן אדם שנמצא סביבי, עם האדמה שנמצאת סביבי, ואני מרגיש בודד בגלל שאני לא מצליח להבין אותו, והוא לא מצליח להבין אותי. אני לא מצליח לשחרר אותו, והוא לא מצליח לשחרר אותי. חיבור טוב זה חיבור שאנחנו מסכימים לשחרר אחד את השני כדי לאחוז נכון אחד לשני. כי אנחנו כל כך רוצים להיות אחד עם השני, אז הדרך היחידה להסכים להיות אחד עם השני זה רק אם נשחרר אחד את השני, נוכל להיות כל פעם חדשים. כי הנפש והמים יש להם טבע לצמוח ולהתחדש. ברגע שאני לא מאפשר את הטבע הזה, אז זה עבוד מראש. ברגע שהמים האלה הם כל כך שולטים, אז המבול מגיע, ואני לא מצליח שוב פעם לראות אחד את השני. הכל טובע בתוך מציאות בלולה. אמרנו שיש את היבשה ויש את המים, שזה התשוקות והרצונות שלי ההישרדותיים ברובד היום יום, ויש את השכל שלי ואת המחשבות שלי שנקראים שמיים, ויש את המים שמעל השמיים,
הרצונות הגבוהים, שאני עוד לא יודע אותם בעצמי. כשאני מרפא נכון את החיבור בין המים לבין האדמה, זה נהיה חיבור של צמיחה. האדמה רואה שהמים שבתוכי מתכנסים אל מקום אחד. זאת אומרת, אני לא מפסיק לקוות, אבל התקווה שלי היא לא שתלטנית, היא לא משליחה, היא לא מחייבה, היא לא פוגעת, היא פשוט שמה. ואז האדמה מתחילה לגלות את כל הזרעים שטמונים בתוכה. ואז מתגלה הארץ. היבשה היא כבר לא יבשה, כשהיא מקבלת מים בצורה נכונה, היא הופכת להיות ארץ, מלשון רצון. הרצונות שלי לאט לאט פתאום צומחים מהמפגש ביני לבין האדמה. רצונות עמוקים, רצונות גדולים, הרצונות שנמצאים מעל השמיים. פלא גדול. הרצונות הכי עמוקים שלי מצליחים פתאום לרדת ולחלחל דרך השמיים, אל עולם הרגש, אל המציאות, ומצמיחים פירות טובים. פלא גדול. כשנחסם החיבור ביני לבין האדמה, נחסם גם החיבור בין השמיים לבין המים העליונים. השמיים הופכים להיות כוחות של שכל, שהוא עם מלא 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 מחשבה, שלום עליכם, מלא מלא מחשבה שהיא עם דעות קדומות, מקובעת. והשמיים לא מסכימים להתחדש, להשתנות, להירפא. המים העליונים מבקשים כל הזמן שמיים חדשים, מחשבה חדשה, מחשבה חוקרת, משתנה, לומדת, מתקדמת. וככל שאני מסכים לחקור יותר, אז המים הם הופכים להיות חומה, הם הופכים להיות הגנה, והם הופכים להיות הפריה של האדמה. יש לנו תפילה גדולה שהחיבור ביני לבין בין החיים שלי, לבין הרצונות שלי, לבין המים, לבין התשוקה, זה יהיה חיבור שהוא מפרה, לא חיבור שהוא מטביע, שהוא מקלקל, שהוא מכאיב. לא חיבור שהוא חונק, שהתקוות שלנו והציפיות שלנו הם יתנקו מבני הזוג שלנו, יקבלו שם איזה ניקיון, יתנקו מהילדים שלנו, יתנקו מההורים שלנו, יתנקו ממקומות העבודה שלנו. כשאני מחובר לרצונות שלי מחדש, לתשוקות שלי מחדש, ואני לא משליך אותם על המושלך, אז אני בעצם מגלה הרבה דברים, הרבה פחד מתגלה, הרבה צרכים מתגלים, הרבה בקשות מתגלות, ואני מבין שהבקשות לגיטימיות, אבל זה לא אשמת המושלך שנמצא למולי. וכל עוד אני אחשוב שזה הוא והמים הם אחד, אני טועה טעות חמורה. תייבש אותו, סכן, מה זה אשמתו? קבו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. יש לנו את התפילה הגדולה בעצם לגלות שדווקא כשאני מצליח להיות בהפרדה שכזאת, שנקראת ייחוד עליון וייחוד תחתון, זה הצעד הראשון שלי לצאת מהבדידות. אספר לכם מעשה נפלא שסיפרתי אותו לפני כמה זמן. הבעל שם טוב הקדוש, אחד מהתלמידים שלו היו רבי יעקב יוסף מפולנוע, והיו כמה תלמידים שהבעל שם טוב הוא חיפש אותם, והוא היה אחד, רבי יעקב יוסף מפולנוע היה אחד מהתלמידים שהבעל שם טוב קלט אותו ורצה להגיע אליו. אז מה הוא עשה? יום אחד הוא שלח מכתב לאבא של אשתו של רבי יעקב יוסף, וכתב לו במכתב, אני בא אליכם לשבת. ככה, בלי לשאול. המכתב מגיע,
רבי יעקב יוסף היה אז רבי בפני עצמו. הוא היה נשוי, והוא ואשתו היו גרים בבית של אבא של אשתו, ומאוד מאוד אבא של אשתו מאוד חיבד אותו, מאוד אהב אותו, מאוד העריך אותו. הוא היה כזה לומד כל היום. טוב, מקבלים, הוא מקבל את המכתב הזה, והבעל שם טוב, היו אנשים שהסתדרו איתו והיו אנשים שלא הסתדרו איתו, מה שנקרא חסידים ומתנגדים. אבל זה ההתחלה של זה. המכתב מגיע, אבא של אשתו של רבי יעקב יוסף, זאת אומרת חמיב, נשתמש במילה אחת, מקבל את המכתב ואומר, וואלה, איך אני יודע אם זה, אם האיש הזה הוא אגון? אני יודע שהחתן שלי, יש לו דרך לדעת, הוא איש מאוד מאוד מיוחד. נתן לו את המכתב, אמר לו, תקשיב, מה אתה אומר על האיש הזה שכתב את המכתב? הוא אמור להגיע לפה. אמר לו, תן לי לישון על זה הלילה, אני אתן לך תשובה מחר. רבי יעקב יוסף בבוקר חוזר אליו, לחמיב, אומר לו, תשמע, האיש הזה, שהולך להגיע, זאת אומרת, הבעל שם טוב, הוא איש מסוכן מאוד. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן. לא רק שהוא מסוכן, אסור להסתכל עליו. כל הזמן שהוא נמצא פה, אני, אתה, ואשתי ואשתך, אסור לנו להסתכל עליו הפנים, שלא יפגע בנו. טוב? וואי, איזה סרט. טוב, הבעל שם טוב נכנס, בהורות ככה, דופק בדלת, אומר, שלום עליכם. הוא מוריד את הראש, אומר לו, שלום עליכם. אומר לו, נו, איך הולך פה בבית? מסתובב שם לתוך הבית, אומר לו, לא, בבקשה, תיכנס לשם. אומר, אני שמעתי שגר אצלכם פה רבי יעקב יוסף, אני הייתי שמח להגיד לו שלום. אין צורך להגיד לו שלום, האמת שאתה לא יכול גם להיות פה בשבת. אתה לא יכול להיות פה בכלל, בכללי, האמת, אנחנו מאוד נשמח שתמצא אולי מקום אחר, אנחנו נעזור לך. והם הולכים עם הראש שלהם בתוך הרצפה. טוב, אבל הם מנסים לעקוב אחרי הבעל שם טוב. בינתיים הבעל שם טוב כבר נכנס לחדר של רבי יעקב יוסף. רבי יעקב יוסף יושב שם, הדלת נפתחת, ומהר הוא לוקח קרית ושם על הפנים שלו ומוריד את הראש כדי לא להסתכל על פניו של הבעל שם טוב. מאחורי הבעל שם טוב עומדת אשתו של רבי יעקב יוסף, אמא של אשתו ואבא של אשתו. אומר לו, אני יודע שאתה לא מסתכל עליי, אבל אני יודע שאתה יכול להקשיב עליי, להקשיב לי. אני אספר לך סיפור. אומר, כשאתה היית בין שש או שבע, היה לך חברותה, ילד, בגיל שלך. הייתם הולכים כל יום ולומדים משניות על איזה גג שם, למעלה. ביום אחד שישבת עם החבר שלך בין השש או השבע, אז אמרת לו, תשמע, הבוקר כשהבת קול אמרה לי בוקר טוב, אז נורא התרגשתי, כי הדיבור משמיים אמר לי את זה ממש יפה. בחברותה שלך, ילד בן שבע אמר לך, מה? אמרת לו, כן, מין דיבור שאלוהים מדבר איתך בקול, תוך האוזן. מה, זה לא קורה לך אף פעם? והחברותה שלך, ילד בן שבע, אמר, תקשיב, אתה מוזר. ואז הבנת שרק אתה שומע את הקול הזה. באמת זה היה קול אלוקי, נבואי, שהתגלה לך, היה לך ערוץ פתוח. ובאותו רגע שהבנת שאתה מיוחד, נהפכת להיות בודד. התנתקת מהחבר הזה, ונכנסת למין מחשבה שאף אחד, אבל אף אחד לא יבין אותך יותר בחיים. זה רק אתה, והקול האלוקי הזה. אבל כשבן אדם לבד, אז אלוהים כבר לא מגיע יותר. והקול האלוהי נהפך בשד מאותו יום. כך הוא אמר לו, דיבור אימה, מה שנקרא. והקול הזה שהתחיל לדבר איתך היה הפך להיות קול, הקול של הבדידות של עצמך. מאז הקול הזה גילה לך סודות של תורה וכל מיני דיבורים, ואתה שלום עליכם, ואתה חזר על הגיטרה, וחשבת שמלאך מדבר איתך כל השנים האלה. המלאך הזה בעצם היה המלאך הבדידות. ומלאך הבדידות הזה, מאז שפגשת אותו, אתה יותר ויותר בודד. התורה שלך בודדה, התפילה שלך בודדה, החיבור שלך אל אשתך הוא חיבור בודד.
תדע לך שלא רק אותי אתה לא רואה. אתה לא רואה אף אחד. פלא גדול. וכשכתבתי את המכתב שאני בא לבקר אותך, אני באתי לבקר אותך כי אני... יש לי ריפוי אמיתי לתת לך. אבל בשביל זה צריך להעיז להביט בי עין בעין. ובשביל זה צריך להעיז להיפרד מהבדידות. זה במעשה הזה. ויעקב יוסף שהוא שמע את זה, הוא לאט לאט הוריד את הקרית ויצר קשר עין ראשון בחיים שלו מאז גיל 7. ובכה, ובכה, ובכה. הסתכל הבעל שם טוב, אמר לו, תדע לך שעכשיו תצטרך להיפרד מה... גם מהרוחניות שלך, גם מהקולות הרוחניים שלך לזמן מה, עד שתוכל לנקות אותה מחדש, עד שתוכל ליצור קשר של שיחה מחדש בעולם. פלא גדול. המעבר הזה שאנחנו עוברים, שליקבו המים אל מקום אחד, זה מעבר נורא נורא מפחיד. בעצם זה אומר שאני מפסיק לחיות את האשליה, שהנה הנה עוד מעט, הרצון שלי הולך להתממש במקום הזה מול הבן אדם הזה, מול הדבר הזה. הרצון שלי ביציבות, בקרקע, באדמה מכל צורה שרק תהיה. כשאני מסכים לפגוש יבשה, אז הקדוש ברוך הוא גם מנחה אותי ליצור מהיבשה הזאת ארץ, ארץ חדשה. וכשנוצרת לארץ חדשה, נוצרים גם שמיים חדשים. והרצונות שנמצאים מעל השמיים מחלחלים למטה. ושמיים חום האש צליל המים אני מרגיש זאת בגופי ברוחי בנשמתי Yeah.
שמיים, חום האש וצליל המים, אני מרגיש זאת בגופי, ברוחי ונשמתי, אדמה ושמיים, חום האש וצליל המים, אני מרגיש זאת בגופי, ברוחי ונשמתי. Hey ya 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 oh hey ya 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 oh hey ya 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 oh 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 hey ya hey ya hey ya איזה יופי, פשש לגמרי, איזה פלא.